Welcome to 515. זאת אומרת, ברוכים הבאים ל-515. המקום בו הכל מתרחש ב-real time. המקום שבו כל יום אתה לומד מושג הייטקי חדש, כמו SDH, the cutting edge of the תקשורת טכנולוגי. המוקד שבלעדיו שום דבר בצבא לא זז וגם לא יזוז. המקום שמאפשר לכולם לדבר עם כולם. מרכז התקשורת 515 של חיל הקשר מאפשר מגוון רחב של שירותי תקשורת מתקדמים לחילות צה"ל ולגופים ביטחוניים. אבן יסוד מהווה את מערך התקשורת המטכלית, המבוססת על תשתית של בזק וכוללת את מודיעין צבאי 014 ויחידת 016 לדיווח ומעקב אחר תקלות. באתי תפקיד שממש לא ראיתי את עצמי מתפקדת בו, זה היה ממש לא אני. וזה היה 3 ימים של בכי ודמעות. ועכשיו אני מרגישה מצוין פה, יש לי החברות הכי טובות שלי פה. הזמן טס פה. יש לך עבודה, את כל הזמן בעבודה, זה לא שאתה מתחיל להשתעמם, זה ממש טס. מודיעין 27? אני צריך את ורד. היא התגייסה לפני שבוע, משהו כזה, ואני צריך לדבר איתה. כן, אבל איפה היא נמצאת עכשיו? לא מבין. מה, זה לא מודיעין צבאי? כן, אבל אנחנו עובדים לפי מספרי יחידות. אז... רגע, דרך אגב, מאיפה את? מה זה משנה? מה זה משנה? אולי אנחנו שכנים, או את לא חושבת? יש לנו ממתינים, אז או שאתה מנתק או שאני מנתקת. נו באמת! ביי להתראות! אחמ"שית זה אחראית משמרת, והסיבה שלקחתי את זה זה להגדיל ראש, כי העבודה הזאת יותר נראית לי, גם התנאים כאן, המשמרות יותר נראות לי. וגם בכלל רציתי כאילו להיות אחראית, ויש פה את הקטע הזה של אחראית משמרת, ולאט לאט. מה, אני נהנה בתפקיד שלי, אין... טוב לי עם זה, אם הייתי רוצה להיות קרבי, הייתי יותר להיות קרבי, יש לי את האופציות. ידעתי שזה יתרום לי גם בצבא וגם מעבר לזה. גם לכל מי שרצתה להיות מקית בכיר, יש ב-515 מגוון אפשרויות הדרכה עם אתגר מקצועי. קבלת המפקדת, כיתת עם מתח להקשב! 2, 3! הקשב! חופשים. זהו תפקיד יותר נעלה מאשר מקית רגילה. זה תפקיד שדורש אחריות רבה ומוטיבציה גבוהה לתרום מעבר. אז הכל מובן, אני רואה שאת עם המשקפיים לא הבנת, אולי זה לא מתאים לך. אחיי ואחיותיי היקרים, אם יש לכם שאלות, רק תרימו את הטלפון. 515-62, ואנחנו כבר נדבר איתכם. ולמאזין, הבא? אהלן, אחי, תשמע. יש לי שתי חברות, אני רוצה לדבר עם שתיהם, אם אתה מבין למה אני מתכווה. אתה רוצה קונפרנסיביות, בין אישי, כדי שתוכל להיות עם שתיהן בו זמנית, ושהן לא ידעו שאתה עם שתיהן, נוכל. In real time, אחי היקר, אתה צריך משהו חזק, אבן יקרה. היכולת לדבר מבלי שיאזינו לך, היא אחת מהמאפיינים העיקריים של אבן יקרה. על המשרתים באבן יקרה מוטלת האחריות המקצועית לתפקוד תקין ושוטף של התקשורת המבצעית של כל יחידות צה"ל וגורמים ביטחוניים ברחבי הארץ. תכלס מה שאתה לומד בקורס זה רק תיאורטי, פה אתה בא ואתה צריך בשטח לעבוד. וזה היה די מפחיד, אבל לאט לאט שאתה לומד את התפקיד אז זה הרבה יותר קל. מרגישים שתורמים, יש לאן להתקדם. זהו. הטכנאים של 515 אחראים על ביצוע ההתקנה והתחזוקה של הקווים ומערכות התקשורת המתקדמות של אבן יקרה. מה שאני אוהב פה זה שהמון אתגרים, יש הרבה תקלות שהן מאוד מסובכות, זאת אומרת, אתה בא ויש בעיות שלא נפתרות בלהחליף כרטיס או להחליף טלפון או מערכת, זה צריך לבוא ולתת בדיקות ולעבוד מול האנשים בצד השני בשביל לבודד את התקלות. יש תקלות שהן מתחום המחשבים, יותר להתעסק עם מודמים, קצת יותר טכנולוגיה. ההתמקצעות והעבודה עם מערכות מתקדמות, הניסיון והידע המצטברים בכל תחומי התקשורת והטלפוניה, מאפשרים לבוגרי 515 השתלבות חלקה בחברות הסלולר, ההייטק והתשתית האזרחיות. בהתחלה שהגענו למקום, למרכז 515, אז לא כל כך ידענו מה זה. ידענו שזה חיל קשר, וחיל קשר זה לאו דווקא קונוטציה חיובית, כי... אתה אומר הרבה מכשירי קשר, הרבה שדה, הרבה חיר, אבל בעצם הגענו למקום עם טכנולוגיה מאוד מאוד מתקדמת, עם חבר'ה מאוד מאוד מגובשים, חבר'ה צעירים, אנשים מאוד מאוד מקצועיים, והקורסים שעברנו שם מראים לנו היום שזה עזר לנו באזרחות.
כשסיימתי את הטירונות, נודע לי שאני הולכת להיות מפקחת בקרת רשת ב-515. לא ידעתי בדיוק מה זה, לא ידעתי לאן הולכים, מה עושים. אמרו לי שאני מוצבת איפשהו בצריפין, ופה נגמר הסיפור. ביום הראשון, כשהגענו לשם, אז הכל היה קשה, הסבירו לנו מושגים שאנחנו בכלל לא מכירים, כל מיני מושגים שהיו נשמעים בהתחלה מצחיקים נורא, אבל אחרי שבוע הכל נראה פחות מביל, הרבה יותר ברור. גם החברה, נשים מתגבשים ביחד, הבנות היו על הכיפג. אחרי שאתה משרת ביחידה כזו, יוצאים ממקצוע, לא הולכים סתם לעבוד באיזה מקום שהוא לא... לא משקף את היכולות שיש לנו בעצם. יש תחרות מצד חברות התקשורת לחבר'ה הטכניים שהם לא עובדים בתוך מעבדה, בתוך איזו סביבה נקייה. הם עובדים בשטח, הם עובדים במתגים, הם עובדים תחת לחץ מבצעי. והיום חברות התקשורת דורשות את המתח הזה, דורשות את הזמינות הגבוהה הזאת. והאנשים האלה הם מספקים את הסחורה הכי טוב שרק יכול להיות. תראו, אולי כל זה נראה לכם too good to be true. אולי יותר מדי וירטואלי, או אולי זה בכלל לא מתאים לכם. Just listen to me ובואו להתנסות בדבר האמיתי. 515, זה המקום האמיתי בשבילכם.